ערב טוב לכולם, אחרי הרבה עבודה אני שמח להציג לכם את גרסת הדמו הראשונה של ה-Voice Recognition Hygo Primo Next Gen ישראל. אמור פקודה. מסלול חדש. מסלול חדש. אמור פקודה. מקומות. מקומות. אמור פקודה. תחנות דלק. תחנות דלק. אמור פקודה. לאורך המסלול. נא לנסות שוב. לאורך המסלול. לאורך המסלול. בחר שורה. שורה 5. שורה 5. אמור פקודה. נווט. נווט. כפי שניתן לראות, העסק רץ ומנגן, אני עדיין עובד על ניקוי באגים, אבל אני מאושר. המשך לילה טוב.